שלום כולם, כאן דאצ'ר גיימינג האלה ולקוראים אבי. והיום לא רציתי לעשות עוד ולוג, בטח רובכם כזה אוי נו הנה זה לא משחק הזה, בטח יעשה עוד איזה ולוג סתום. לא, באתי מהודעה די מצערת. לא יודע אם לרובכם, לא יודע אם אפילו למישהו מכם, אבל כן, אני בעיקרון החלטתי לעזוב את הערוץ, לעזוב את עניין ההקלטות, את עניין היוטיוב. מי שזה כאילו לא כזה מזיז לו או שמח מזה, אז כל השאר יהיה פשוט סתם בזבוז של כמה זמן מהחיים שלו. אז אתם יכולים פשוט לצאת למי שזה לא נוגע לה. בעיקרון מה שרציתי להגיד זה סליחה לכל מי שחשב שזה באמת התפתח לאנשהו. אבל כמו שאתם ראיתם, אין לי את הניסיון בשביל זה, אפילו לא יודע אם צריך בכלל, אין לי את אוצר מילים בשביל זה. אני כאילו כל הקטע הזה, אולי כמה בדיחות שורות מחץ בערוץ או דברים כאלה, או משפטים שנונים שאני כאילו לא בן אדם שיכול לחשוב על זה תוך זמן קצר. בעיקרון רציתי פשוט להגיד תודה לכל מי שתמך בי, תודה לכל מי שעזר לי. גם רציתי להגיד ש בעיקרון יש כמה סיבות ללמה שהפסקתי להקליט. קודם כל זה הקול שלי, שתיים כמו שאמרתי זה כל הקטע של אוצר מילים ושהחשיבה מהירה שאת זה אין לי. כן, אז שוב, מי שזה באמת נוגע לו אני מצטער. לא, אין לי גם את המשחקים בשביל זה, אין לי במיוחד את האינטרנט בשבילי. אני בעיקרון לא יכול לעשות כלום עם האינטרנט הזה שאני משתמש בו עכשיו. כן, אז אני ממש רציתי להודות לכל מי שעזר לי, כל מי שתמך בי אי פעם, איכשהו אפילו בפרט הכי קטן בערוץ הזה. עיצוב אינטרו ורקע לסטיבן ולוגו, הכל, פשוט ממש תודה לכולכם. אני ממש מצטער שזה ככה, אבל כמו שאתם ראיתם עזבתי לחודשיים, הקלטתי שני פרקים, טוב, שש פרקים, לא שזה כזה משנה כאילו, אבל שיהיה. כן, גם כל קטע שזה פשוט התנסות בחיים. ניסיתי גם כמו שאתם ראיתם את עניין הוולוגים, שזה גם לא הצליח. זהו בעיקרון. אולי אני אתראה עוד כשאחד החברים שלי יבקש להקליט טיפר כל משהו אם הוא רוצה לשחק, אבל אני לא אבקש את זה, כי בעיקרון אין לי יותר לאן, לא יהיה לי יותר לאן לעלות את זה. אני לא יודע אם אני אסגור את הערוץ, אשאיר אותו סתם ככה, או שפשוט אתן אותו למישהו שבאמת רוצה. אל תבקשו בתגובות, אני לא יודע אם בכלל תרצו, אבל אל תבקשו בתגובות את הערוץ, כי אני די חושב שאני כבר יודע למי אני אתן את הערוץ הזה. אם לא, אז כן, אני פשוט אשאיר אותו ככה או אסגור אותו. זהו בעיקרון, תודה על 7 חודשים נראה לי, ממש טובים, ממש נהניתי, היה ממש כיף. אני מקווה שגם לפחות חלק מכם נהנו, כי אז לפחות אני יודע ש משהו מזה יצא. זהו, השלום לכולם היה השלום האחרון. אז כן, אז להתראות לכולם פעם אחרונה, כאן דאצ'ר גיימינג האל ולקוראים אבי. יאללה ביי.